אז אני קם אליי אתמול, לא נרדם בחושך, נעלם כדור הארץ הוא שלך, כוכבים יאירו לי אותך, כשחושך מסנוור הכל. את לי מגדלור, בתוך השקט הלבד, מחפש אחרי מה שעבר, צריך אותך כדי לזכור. סליחה, בוא רגע. ששש, אנחנו באים לספור. אני רק מחפש את לילה, מכיר? מאיפה יש לך את יודעת הזאת של לילה? הארנק שלה נפל איתי במונית. איזה מונית? התקשרה אליך כשנתקע לאוטובוס? איזה אוטובוס? הבאתי אותה ישר מירושלים. אתה מצטער לזה?